בוא נפתור את השאלה הבאה מתוך הספר של יורם אשל. אנחנו נמצאים את העמוד. זה פרק 3, תנועה בקו ישר, פרק 3, שאלה 33. היא קצת ארוכה, אבל נעשה פה איזה ניתוח. תסתכלו על השאלה הזו כמו על שיעור, לא על... אוקיי. אז נתונה, יש לנו ארבעה גופים, ויש לכל גוף, נותנים לנו את הטבלה הזו, תכף נסביר אותה, ואנחנו צריכים לנתח כל גוף. אז כל ניתוח שנעשה, נעשה את זה עכשיו על ארבעה גופים. נתחיל מהגוף הראשון. בטבלה מוצג הזמן, השנייה, כן, בשניות, ו-X מטרים. X זה ההיתק שלו. איכן הוא נמצא ביחס לנקודת המוצא. אז נקודה 0 בשעה, בשנייה, בהתחלה, הוא היה במקום 0. נציין שימינה זה יהיה הכיוון החיובי. בואו נראה מה קורה אחרי שנייה. אחרי שנייה הוא כבר נמצא במרחק של 2 מטר. חולפת לה עוד שנייה, אנחנו כבר בשנייה השנייה, והוא חלף ו-4 מטר. הוא נמצא במרחק של 4 מטר מנקודת ההתחלה. עוברת עוד שנייה, אנחנו כבר בשנייה השלישית. הוא כבר נמצא במרחק 6 מטר מנקודת ההתחלה וכו'. בסדר? זו המשמעות של הטבלה. דלטה X זה מה שבקשים מאיתנו בסעיף א', אומרים לנו תאר במילים צורת התנועה של הגוף, ובסעיף ג' אומרים אוסף, אני קופץ סעיף ג', אוסף לטבלה טור ובו העתק בכל שנייה. העתק בכל שנייה, פה מה שתיארנו עד עכשיו זה העתק לאחר שתי שניות, לאחר ארבע שניות, לאחר, סליחה, לאחר שנייה, לאחר שתי שניות, לאחר שלוש שניות, לאחר ארבע שניות, לאחר ארבע שניות העתק שלו 8, כלומר הוא נמצא במרחק, ששמונה, שאומרים לנו העתק בכל שנייה, כן, העתק בכל שנייה זאת אומרת כמה הוא עבר בשנייה הראשונה, לדוגמה, בוא נראה, זו השנייה הראשונה, בין 0 ל-1 זו השנייה הראשונה, כמה הוא עבר? מ-0 ל-2, הוא עבר 2 מטר בשנייה הראשונה. בשנייה השנייה, מה זה השנייה השנייה? זה בין 1, תסתכלו על השעון, הייתה שנייה אחת, טוב, קפץ לשנייה השנייה, כמה הוא עבר? הוא היה ב-2 מטר, הוא עבר ל-4 מטר. הוא עבר 2 מטר. הלאה. מהשנייה, השנייה עד השלישית, כמה הוא עבר? עוד 2 מטר. בקיצור, זה הדלטה X שלו. עכשיו, אל תדאגו, שאלה כזו לא תבוא לכם במבחן, אבל צריך להבין את השאלה הזו, היא שאלה שבעצם נותנת לנו לסגור כמה פינות. אתם לומדים כרגע מהספר הזה תנועה שוות תאוצה או תנועה שוות מהירות. בסדר? אתם לא לומדים כרגע על תנועה שונת תאוצה, שהתאוצה משתנה בכל רגע ורגע, או משתנה בקצב קבוע, כל הדברים האלה, לא נכנסים לזה. אז מבחינתנו אנחנו ננתח או שזה תנועה שוות מהירות, כלומר התאוצה 0, או שזו תנועה שוות תאוצה. בסדר? עכשיו בואו נסביר. מה קורה כאשר המהירות שלי קבועה? התאוצה 0, המהירות קבועה. בכל רגע ורגע אני עובר אותו מרחק, כן? עם גוף נוסע במהירות 2 מטר לשנייה, מה זה אומר? שבכל שנייה הוא עובר 2 מטר. בכל שנייה הוא עובר 2 מטר. אז אם אני רואה שבשנייה הראשונה הוא עבר 2 מטר, ובשנייה השלישית הוא עבר 2 מטר, ובשנייה הרביעית 2 מטר, מה אני יודע? שמדובר פה בתנועה שוות מהירות ולא שוות תאוצה. אוקיי? מהירות קבועה. כי הוא עובר, אתם רואים, עובר מרחק קבוע בכל שנייה. מרחק קבוע זאת אומרת שהמהירות שלו היא קבועה. אוקיי, אז זה הסבר, עלינו על סעיף א', תאר במילים את צורת התנועה של הגוף, תנועה שוות מהירות, אוסף לטבלה טור ובו העתק בכל שנייה, אנחנו עכשיו בסעיף ב', סרטט גרף המיקום כפונקציה של זמן. המיקום כפונקציה של זמן, זה לא סיפור, זה פשוט לוקחים את הנקודות שנתנו לנו בטבלה, איפה זה? הנה. את הנקודות שנתנו לנו בטבלה, והם סרטטים את זה על גרף מיקום. זה X וזה T. מה היה לנו פה? אני כבר אומר לכם, אחד אחרי שנייה הראשונה הוא במרחק של 2 מטר. שנייה זה 4 מטר. איזה גרף זה יהיה? זה יהיה גרף ישר. כן? תנועה שוות מהירות, הגרף של המיקום ביחס לזמן הוא יהיה גרף ישר. למה? כי הקצב
כן? שה-X גדל, שהמרחק גדל, הוא קצב קבוע. אם תיקחו גם דף, מה זה אחרי 3 שניות? 6. אם תיקחו דף משובץ, ותשבצו את הנקודות האלה, ה-X הוא 2, ה-T הוא 1, אתם תקבלו קו ישר. אם תעשו את זה לפי קנה מידה, תקבלו קו ישר. אבל מה שעומד מאחורי זה, שזה גדל, ה-X, המיקום גדל בקצב קבוע. מה הקצב? הקצב 2 מטר בכל שנייה. כן? הקצב זה השיפוע דרך אגב. אז ככה נראה גרף של מיקום ביחס לזמן. מה רצו בסעיף ה', שרטט גרף המהירות כפונקציה של זמן, בעזרת הטור הנוסף. טוב, אז רוצים מהירות זמן. המהירות פה היא מהירות, זה תנועה שוות מהירות. ותנועה שוות מהירות, אם זה V וזה T, זה אומר שזה קו ישר. תנועה קבועה, זה הגרף, זה הציר מייצג את המהירות, המהירות קבועה, הנה, עובר לו הזמן, והמהירות הוא קבועה, היא קבועה. מה המהירות? מה המהירות שלו? מישהו כבר יכול להגיד, כן, המהירות היא 2 מטר לשנייה. למה 2 מטר לשנייה? ראינו כל שנייה, המרחק הולך וגדל ב-2, זאת אומרת שהמהירות שלו 2. דבר שני, זה, כשזה מהירות שוות, תנועה שוות מהירות, אז זה מזכיר לנו את הבית ספר, את כיתה ח', ואפילו שאלות של בגרות בעיות תנועה, כן? איך בודקים מה המהירות של גוף? כי המהירות קבועה, זה לא משנה. אז אני לוקח לדוגמה, חלפו להם, נניח, 3 שניות, T שווה 3, מה המרחק שלו? 6. המרחק הוא 6. איך בודקים מהירות? דרך חלקי זמן, 6 חלקי 3 שווה 2. כל דבר שאני אקח, אני אקח אחרי 4 שניות, מה המרחק שלו? 8. 8 חלקי 4 זה 2. אז דיברנו גם מבחינת הצד של ההיגיון, וגם מבחינת החישובים. בסדר? חשב את התאוצה של הגוף, תנועה שוות מהירות, תאוצה 0. תאוצה זה כמה תוספת למהירות, בכל שנייה ושנייה. כן? אם התאוצה היא 2, זה אומר שכל שנייה נוסף לגוף, למהירות, 2 מטר לשנייה. אנחנו נעבור לסעיף ב'. בכלל, אם נשמע כל פעם תנועה שוות מהירות, נדע שהתאוצה 0. בסדר? תאוצה 0. לא נוסף למהירות, שום ערך. אנחנו נעבור לשאלה לגוף ב'. בואו ננקה רגע. גוף ב', בואו נראה מה קורה עם גוף ב'. הלאה. ניקח מהספר ונרשום. גוף ב', השנייה 0, המיקום 0. כמו שאמרנו, מתחיל ב-0 ונע ימינה. אחר כך עברה לכולם שנייה, וזה ה-X הוא 2. אחר כך 8. אחר כך 18. 32, 50. בואו נענה סעיף א', תאר במילים את צורת התנועה של הגוף. אז כמו שאמרתי לכם, בחומר שלנו זה יותר קל, יותר עברירי, לא צריך לשבור את הראש יותר מדי. זה או שזה תנועה שוות תאוצה, או תנועה שוות מהירות. בואו נסתכל. חולפת לשנייה, בין 0 ל-1, חולפת שנייה אחת, מה המרחק שהוא עבר? 2. בשנייה הראשונה הוא עבר 2 מטר. חולפת לה עוד שנייה, בין השנייה הראשונה לשנייה. איזה מרחק הוא עבר? 6, מ-2 עד 8. הוא היה במרחק של 2, עכשיו הוא במרחק של 8. חלפה לה עוד שנייה, בין השנייה השנייה לשלישית. מה המרחק שהוא עבר? היה ב-8 ועכשיו הוא ב-18. כמה מרחק הוא עבר? 10. זה בעצם אנחנו תוך כדי עונים על סעיף ג'. הלאה. מהשנייה השלישית לרביעית, בשנייה אחת, שימו לב, כמה הוא עבר, איזה מרחק הוא עבר בשנייה אחת, מ-18 זה 14. בסדר? ואחר כך גם פה אותו עיקרון, מ-32 זה 18. שימו לב, זה 2, 6, 10, 14, זה גדל ב-4 כל פעם. כבר אני רואה שזה לא כמו בסעיף הקודם, כן? הדלטה X לא גדל
בצורה קבועה, אלא בקצב קבוע, אבל לא נכנס לזה. אז זה לא תנועה שוות מהירות, כי בתנועת שוות מהירות הוא יעבור, בכל שנייה הוא יעבור את אותו מרחק, את אותו מרחק, ולכן זה תנועה שוות תאוצה. בסדר? אל תסבכו את עצמכם. יש שוות מהירות, שוות תאוצה. זה לא שוות מהירות, אם אתם מבינים את זה, זה מצוין, זה לא שוות מהירות, כי אם אתה נוסע במהירות קבועה, בכל שנייה ושנייה נוסף, אתה עובר מרחק קבוע, כמו בסעיף הקודם. אוקיי, אז פה נצטרך רק לעשות חישוב, אז בעצם ענינו הסעיף א', תיארנו שזה תנועה שוות תאוצה, אמרנו, אז ענינו הסעיף ג', כמה עבר בכל שנייה ושנייה, מה ההיתק שלו בכל שנייה ושנייה, עכשיו רוצים גרף של מיקום ביחס לזמן, XT. עכשיו, שאני יודע שזו תנועה שוות תאוצה, אני יודע שאני אמור להשתמש בנוסחה הזו, x שווה, x0 זה מיותר, אנחנו מתחילים מ-0, אני גם בכל השאלות האמת פותר בלי ה-x0, אני הולך בהיגיון, x שווה v0 כפול t ועוד at בריבוע חלקי 2, כמו שדיברנו בשאלות קודמות, זה מייצג פרבולה, בסדר? זה מייצג פרבולה, זה נייצג פרבולה כי יש לנו את ה-t בריבוע, בסדר? t בריבוע, ה-x כפונקציה של t, יש לנו t בריבוע, זה מזכיר פונקציה ריבועית ולכן זה יהיה ככה, בסדר? ובעצם אתם רואים זה כאילו בקצב קבוע, ופה אתם יכולים לשים מספרים, עברה לשנייה, באיזה מרחק הוא נמצא? 2, שנייה שנייה, עברה עוד שנייה, באיזה מרחק הוא נמצא? 8, x זה המרחק, פה רשמנו רק כמה הוא עבר בכל שנייה, בשנייה הראשונה, בשנייה השנייה וכו'. ובואו נעשה עוד אחד כדי שיהיה ברור לנו, 3, ואיזה מרחק הוא נמצא? 18. 2 זה 8, 3 זה 18, בסדר. אוקיי, בסדר, זה הגרף. יש לי, כי יש לי שתי אלטרנטיבות, יש תנועה שוות תאוצה, זה יהיה פרבולה, כי בשיטת שוות תאוצה זה יהיה ככה, אלא אם כן זה יהיה תאוצה, זה יהיה פרבולה הפוכה, לא ניכנס לזה עכשיו, אלא אם נתקל בזה. ויש תנועה שוות מהירות, בתנועה שוות מהירות, הקצב של ההיתק, של ה-X, של המרחק, גדל כל הזמן בקצב קבוע, ולכן זה יהיה קו ישר. זה הכל, סדרו לכם שני הדברים האלה, ואז כל השאלה פתירה, לא צריך להשתולל ולא להיבהל. בואו נראה, אני חושב שבסעיף בסעיף סרטט גרף של מהירות ביחס לזמן. אז גם פה בואו נראה מהירות ביחס לזמן, זה v זה t. בואו נזכר, היות זה תנועה שוות תאוצה, אז אנחנו משתמשים בנוסחאות שלנו, vt שווה v0 ועוד at. עוד לפני שאני יודע מה המספרים, אנחנו דיברנו על זה בשאלות קודמות, זה פונקציה קווית, כן? איך נראית פונקציה קווית? y שווה ax או mx פלוס b, משהו כפול x ועוד איזשהו מספר. הנה יש פה משהו כפול ה-t, t זה ה-x שלנו, הנה הוא ציר x, הוא המשתנה שלנו, יש פה משהו כפול t ועוד איזשהו מספר, v0 זה מספר קבוע, אז זה מייצג פונקציה קווית. סבבה. רק שאני לא יודע מה המהירות ההתחלתית שלו, אז אגב בסעיף זהו, ביקשו את זה בסעיף היי, בסעיף ד' אומרים למצוא את המהירות ההתחלתית, אבל בסדר, למה אני לא יודע? כי אם המהירות ההתחלתית שלו 0 אז זה יהיה ככה, ואם המהירות ההתחלתית שלו נניח מתחיל מ-4 אז זה יהיה ככה, בסדר? אז אני לא יודע. אז בואו ניכנס לחישובים. אני לא פותר את השאלות לפי הסעיפים. לא פותר לפי סעיפים. בואו נראה. יש לנו בטבלה בעצם אינפורמציה. בואו נסתכל בנוסחה הזו. אוקיי? מה הנוסחה הזו אומרת? היא אומרת, תציב. יש לנו בעצם בטבלה נתונים. סליחה, יש לנו בטבלה נתונים. בואו נעשה מפה. יש לנו בטבלה נתונים x ו-t. מה בעצם הנוסחה אומרת? אם נציב, בואו ניקח את הנקודה הזו, ה-t הוא 1 וה-x הוא 2. אם נציב t שווה 1, x יהיה 2. אז בואו נציב.
במקום x2, נציב בעצם את הנקודה, שה-v0 כפול t, כלומר כפול 1, לא צריך, ועוד a כפול 1 בריבוע זה 1 חלקי 2. קיבלתי משוואה עם שני נעלמים, אני רק אסדר אותה רגע, נכפול ב-2, נקבל 4 שווה, שני v0 ועוד a. קיבלתי שני נעלמים, משוואה עם שני נעלמים. בואו נציב עוד נקודה, ניקח אותה נקודה. t שווה 2, x שווה 8. אני אציב במקום x 8, במקום t אני אציב 2. 2 כפול v0. ועוד a כפול t בריבוע, כפול 2 בריבוע, זה 4 חלקי 2. זה 2. 4 חלקי 2. אני אחלק פה ב-2, קיבלתי 4 שווה v0 ועוד a. יופי, יש לי שתי משוואות בשני נעלמים. כן, זה בסדר, 4, נראה בסדר. בואו נראה, אני פה זורק מבט, אני רואה ששניהם שווים 4, כנראה V0 שווה 0, אבל שתי משוואות בשני נעלמים, בואו נרשום V0 ועוד A, אני יכול לחסר בין שתי המשוואות, 4 פחות 4 זה 0, שני V0 פחות V0 זה V0, A פחות A זה 0. אז קיבלנו ש-V0 שווה 0. אפשר להציב עכשיו את V0 באחד המשוואות, ניקח את המשוואה הזו, 4 שווה 0 ועוד A, אז התאוצה שווה 4. בסדר? ענינו ככה גם על סעיף ו. חשב את התאוצה של הגוף. עכשיו בואו נחזור, אנחנו רצינו לסרטט גרף של מהירות זמן. VT שווה, נרשום V שווה, V0 שזה 0, ועוד AT, כמה זה? A זה 4, T, 4 כפול T. אתם רואים? זה פונקציה קווית. היות ו-V0 שווה 0, היא מתחילה גם מבחינת מתמטיקה, אם לא כתוב בעוד 3 או משהו כזה, אז היא מתחילה מראשית הצירים. זה ככה נראה. בסדר? זה גרף, מהירות, זמן. להזכירכם, השיפוע של הישר הזה זה התאוצה. והשטח שמתחת זה ההעתק. בואו נעבור לגוף ג'. אתם יודעים מה? נקטע את הסרטון רגע, כי זה ארוך מדי, אני אעשה עוד סרטון. אנחנו ממשיכים לגוף ג'. הזמן הוא 0, אבל ה-x הוא 2. מה המשמעות? אנחנו בעצם קובעים ניסוי. פה אנחנו אומרים שמפה אנחנו מתחילים את הניסוי. לוחצים על השעון, ברגע שלחצנו על השעון, איפה נמצא הגוף? הוא לא נמצא פה, אלא נמצא פה, 2 מטר מנקודת ההתחלה שקבענו, כן? ותחשבו שעשינו מסלול ריצה בין שני ילדים, אז ילד הזה אמרנו לו, אתה תעמוד פה כי הוא יותר מהיר, ולזה נתנו פור, אמרנו לו, תתחיל מ-2, זה המשמעות, כלומר, למקומות תיקון צה, הוא מתחיל מ-2, חולפת לשנייה אחת, באיזה מרחק הוא נמצא? עכשיו 5, חולפת לעוד שנייה, הוא במרחק 8. שימו לב מה קורה. בשנייה הראשונה, בין 0 ל-1, איזה מרחק הוא עבר? 3 מטר. ובשנייה, לא עד השנייה השנייה, עד השנייה השנייה הוא עבר, הוא במרחק 8 מטר. אבל מהשנייה הראשונה עד השנייה הוא עבר מרחק של 3 מטר. אחר כך מהשנייה השנייה לשלישית, עוד 3 מטר. וגם פה 3 מטר, וגם פה 3 מטר. כן, מ-11 עד 14, מ-14 עד 17, הוא נמצא במיקום 17, הוא היה קודם ב-14, המרחק 3. דיברנו על זה בגוף הראשון, בגוף א', אמרנו, ברגע שהוא עובר מרחק קבוע כל הזמן, כאילו נוסף לו למרחק כל הזמן משהו קבוע, זאת אומרת שהוא במהירות קבועה. בסדר? מהירות קבועה. אם המהירות קבועה, אז אנחנו כבר יודעים שהתאוצה 0, כי במהירות קבועה התאוצה 0. אתם גם יכולים לומר מה המהירות. כן, המהירות היא, תסתכלו, אם מישהו רץ באופן קבוע, זאת אומרת, הוא עובר מרחק קבוע בכל שנייה. אם אני רץ במהירות 20 מטר, לא 20 מטר לשנייה, טוב, אני רץ במהירות 12 מטר לשנייה, זאת אומרת שבכל שנייה אני עובר 2 מטר, ועוד 2 מטר, 12 מטר, ועוד 12 מטר, ועוד 12 מטר. מה אנחנו רואים? שפה בכל שנייה הוא עובר 3 מטר, כלומר, המהירות שלו היא מהירות 3. איך נראה גרף מהירות זמן? מהירות קבועה, ולכן זה קו אופקי. זה מהירות קבועה. איפה זה יהיה? ב-3. בואו נראה איך אנחנו מחשבים את זה מבחינה, זה מבחינה אינטואיטיבית להבין שהמהירות היא 3. מבחינת חישובים, נכון? אנחנו רגילים לעשות, אמרנו בתנועה שוות מהירות,
אנחנו עושים x חלקי t, כמו בכיתה ח', זה המהירות. x חלקי t. אבל מה זה ה-x? ה-x זה מה המרחק שהוא עבר, כן? שפתרנו שאלות לבגרות, לבעיות תנועה, אז אמרנו מרחק שעברתי חלקי t, לא דיברנו על העתק, אמרנו מרחק שעברנו. אז מה אנחנו עלולים להתבלבל ולעשות? להגיד רגע, הנה, המרחק 8, והזמן הוא 2 שניות. 8 חלק 2 זה 4. איזה מהירות זו? רגע, בואו ניקח את 5. 1 ו-5. ה-x הוא 5, ומה זה t? t זה 1. 5 חלקי 1 זה מהירות 5. מה זה? מהירות שונה כל פעם. איך זה יכול להיות? למה? כי אנחנו זייפנו. בואו נראה רגע. בשנייה הראשונה, חלפה לשנייה, איזה מרחק הוא עבר? חלפה לשנייה. איזה מרחק הוא עבר? הוא התחיל פה, הוא לא עבר 5 מטר, הוא עבר 3 מטר. במשך כמה זמן? בשנייה אחת. 3 חלקי 1 זה 3. בואו נבדוק את זה עם 8. כשהוא עבר, כשהוא נמצא במרחק 8 מטר, איזה מרחק הוא עבר? הוא התחיל מ-2, לא לשכוח, הוא עבר, מה זה? 6 מטר. מי? הוא עבר מ-2 עד 8, הוא התחיל מ-2, המרחק שהוא עבר זה 6. לחלק לכמה שניות? 2. 6 חלק 2 זה 3. הנה המהירות קבועה. התאוצה, 0. בואו נעשה גרף. העתק. זמן, העתק זמן. דיברנו על זה בסעיף א', תלכו רגע לסעיף א', תזכרו. תוכלו לומר לי, תוך כדי שנצייר עם זה, איך זה נראה הגרף. הגרף הוא קו ישר, קודם כל. הוא גרף ישר. כי אמרנו, איך נראה במקרה הזה, x שווה vt. v כפול t, המהירות כפול t. במקרה שלנו המהירות זה 3. בסדר? זה המרחק שהוא עובר. אבל, הוא לא מתחיל מ-0, הוא מתחיל מ-2. והנה הגרף שלו, 3t. קצב זה 3. אפשר לומר שזה הגרף שלו, 2 ועוד 3t. אם הוא היה מתחיל מהנקודת 0, במהירות הזו, אז הגרף שלו היה נראה ככה. ואם היו נותנים לו, כאילו, מה המשמעותים? אתם רואים, שנייה 0, איזה מרחק הוא נמצא? 2 מטר. הוא מתחיל מפה. וזה נעבור לגרף. מה רוצים? גרף מהירות זמן, דיברנו. מהירות זמן, סרטטנו את זה. מהירות קבועה. ולכן זה יהיה פה, 3. בלי זה. קו אופקי, מהירות קבועה, תאוצה 0. ענינו על הכל, חשב את המהירות ההתחלתית. מהירות קבועה, מהירות... איך זה? סעיף ה, סרטט גף מהירות של זמן בעזרת הטור הנוסף. חשב את התאוצה של הגוף, חשב את המהירות ההתחלתית. טוב, המהירות קבועה ולכן זה 3. בסדר? לא רואה פה משהו מיוחד. בואו נעשה את סעיף האחרון, סעיף ג', סעיף ד', זה הגוף הרביעי. בואו נראה מה הנתונים שיש לנו עליו. מינוס 2, מינוס 1, 2, 7, 14 ו-23. בואו נתחיל ממה שאנחנו יודעים, כבר דיברנו. או תנועה, שוות תאוצה או שוות מהירות. בואו נראה. בין השנייה הראשונה לשנייה, איזה מרחק הוא עבר? ממינוס 2 למינוס 1. כלומר, הוא עבר 1 מטר. בואו נסביר את זה רגע. פה, אנחנו עומדים פה ואומרים את הניסוי שלנו, זה מבחינתנו מתחיל מפה. אז ונעים ימינה, אנחנו רצים ימינה. הגוף הזה, כמו בשאלה בסעיף ג' שאחד את הילדים קיבל פור, נע קדימה, 2 מטר, פה עשו הפוך, נתנו לחזק, אמרו לו לך אחורה, תתרחק מאיתנו 2 מטר, כן? לזה נתנו, בסעיף קודם נתנו לו פור, ולזה אומרים לו לא, לך אחורה, הוא מתחיל ממינוס 2. אחרי שנייה, הוא נמצא במינוס 1 מנקודת ההתחלה, מינוס, מעיד, כן, שהוא נע שמאלה, כי קבענו שהכיוון החיובי הוא ימינה. ולכן אני יודע, שאומרים לי מינוס 1, אני יודע שהוא משמאל לנקודת האפס. הוא פה. אבל איזה מרחק הוא עבר? 1. אחר כך, לא פה ה-1.
זה בשנייה הראשונה, בין 0 ל-1, בשנייה הראשונה עבר מטר 1. אחר כך, ממינוס 1 עד 2, מה המרחק? ממינוס 1 עד 2 זה 3. כן, הוא היה במינוס 1, עכשיו הוא ב-2. זה 3 מטר. אחר כך, בין השנייה לשלישית, 4 מטר. 5. וכבר אני יכול להגיד לכם בעל פה, שזה יגדל ב-2 כל הזמן. ודיברנו על זה. זו לא תנועה שוות מהירות, כי בתנועה שוות מהירות, נוסף למרחק, ההיתק, כל פעם מרחק קבוע, כן? מרחק קבוע, כמו שהסברנו בסעיפים קודמים. פה, שימו לב, זה לא, הוא עובר כל פעם מרחק שהולך וגדל, ושימו לב שהוא הולך וגדל בקצב קבוע, מרחק גדל בקצב קבוע. אבל זה מבחינתנו תנועה שוות תאוצה, דיברנו על זה קודם. טוב, לפני שאני מסרטט את הגרף, תק זמן וגרף מהירות זמן, אני רוצה לחשב את התאוצה ואת המהירות ההתחלתית, מה שמבקשים איתנו בסעיפים קודמים, זה לא משנה לצורך העניין, אבל זה יעזור לי לצורך ההסבר. אנחנו נעבוד עם הנוסחה הזו, שימו לב הפעם, הפעם בגלל שהוא לא התחיל מהאפס, ברוב השאלות הניסוי שלנו מתחיל באפס, והזמן אפס וה-X אפס, אז לרוב זה 0. במקרה שלנו זה מינוס 2. x 0 הוא מתחיל במינוס 2. וזו תנועה שוות תאוצה, לכן אני משתמש בנוסחה הזו. מה בעצם אומר לי פה, הגרף הזה? אומר לי, קח את אחד הנקודות, תציב. אם תציב t שווה 1, ה-x יהיה מינוס 1. לקחתי את הנקודה הזו, אז בואו נציב. אני מוותר על הנקודה הזו, כי זה מאפס לי את כל ה-t. זה... אפס, מאפסת את כל הנעלמים שאני מחפש, תביא אפס, זה יהיה אפס, אפס, יצא לי x אפס שווה מינוס 2, לא צריך את זה. אני אתחיל מזה, ה-x הוא מינוס 1, וה-t הוא 1, אז x אפס זה מינוס 2, זה אנחנו יודעים, ועוד v אפס כפול 1, ה-t הוא 1, ועוד a כפול 1 בריבוע חלקי 2, a חלקי 2, זה המשוואה הראשונה שלי. כבר עשינו את זה קודם, זה יצא לנו פה, 1 שווה v0 ועוד a חלקי 2. בואו נכפול ב-2, זה יוצא 2 שווה 2 v0 ועוד a. קיבלנו משוואה אחת. בואו נעשה הצבה במשוואה שנייה, עוד נקודה. בואו ניקח את 2, יש לנו 2 ו-2. איפה זה? 2 ו-2, בסדר. x זה 2, t זה 2. אז בואו נציב בנוסחה. x2 v0 זה מינוס 2 ועוד v0 כפול t ועוד כפול 2 ועוד a כפול t בריבוע. a כפול 2 בריבוע חלקי 2 זה 2. כן? פשוט להציב פה. t בריבוע, 2 בריבוע, 4, 4 לחלקי 2, 2 a. נעביר לצד שני, 4 שווה 2 v0 ועוד 2 a. אני יכול לחלק ב-2, אני אחלק. 2 שווה v0 ועוד a. ויש לנו גם את זה, אני כבר יכול לומר לכם ש-V0 זה 0, כי בשני המקרים מקבלים 0, 2, אז 2 שווה 2V0 ועוד A, אם נחסר בין המשוואות נקבל ש-V0 שווה 0. אז V0 שווה 0, נציב את זה, את ה-V0 באחד המשוואות, 2 שווה 0 ועוד A, התאוצה היא 2. התאוצה 2, ה-V0 0. עכשיו, עניתי כבר על הסעיפים הבאים, אבל בואו ננתח את הגרף שלנו. הגרף הוא ככה, x0 שווה מינוס 2, ועוד v0 זה 0 כפול t, 0, לא מעניין. ועוד a, כמה תאוצה? 2 כפול t בריבוע חלקי 2. זה מילים אחרות, x שווה מינוס 2 ועוד t בריבוע. בסדר? דיברנו על זה, t בריבוע זאת אומרת פרבולה. a פרבולה ישרה, למה ישרה? כי המקדם של t בריבוע, כן? המקדם של t בריבוע זה חיובי, זה 1. כן, זו משוואה ריבועית, תזכרו, איך היינו מנתחים דבר כזה? זו פרבולה. איך הייתי מצייר פרבולה כזו? זה צייר y וזה צייר x, נכון? אנחנו יודעים זו פרבולה צוחקת, וכאשר x שווה 0, ה-y שווה מינוס 2. אז הייתי מסרטט פה, הנה, את
התחילה מפה. והיא צוחקת. אני מתעלם מהצד השני שלה, כן? כי אנחנו בפיזיקה. עכשיו נחזור לפה, תסתכלו, זה צורה של פרבולה, זה אותו דבר כמו הצורה הזו, רק יש לנו קצת בלבולים עם ה-X וה-Y. כן? במתמטיקה זה ה-Y. אוקיי. וזה T. שימו לב, ה-T הוא 0, הזמן הוא 0, הזמן הוא 0, איפה הוא נמצא? במינוס 2. האם יש לנו פה... לא, איפשהו פה... הוא הגיע לאפס. בסדר? המרחק הוא אפס, כי הוא הגיע לנקודה הזו. הזמן, אני לא רואה אותו בטבלה, ואני לא אחשב אותו, זה מיותר. אבל ככה נראה הגרף, עתק זמן. איך נראה הגרף מהירות? שוב, אנחנו בתנועה שוות תאוצה, אז יש לנו את הנוסחה הזו. אז V שווה... אתם רואים למה חישבתי? כי חישבתי אז יותר קל לי להבין את המשמעות של הגרף. V0 זה 0 ועוד 2T. מה זה? זה קו ישר. משהו כפול T זה קו ישר. הוא מתחיל בראשית הצירים ועולה. מה השיפוע שלו? השיפוע שלו זה התאוצה, 2. כן? זו פונקציה קווית שמתחילה בראשית הצירים. מתי היא לא מתחילה בראשית צירים? שיש לי דבר כזה, נניח, 2T ועוד 4, או 2T מינוס 4. אם זה מינוס 4, נניח, אז זה יהיה ככה או משהו כזה. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינמטיקה ולצפות בעוד הסברים בפיזיקה ובמתמטיקה. ביי, להתראות.